בברכת מחיי המתים, אנחנו יכולים לראות כמה תודה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על השפע של הגשמים, של הטל בקיץ, של השלג. למה אנחנו צריכים להודות? אם אדם ישים לב, כמה פעמים כתוב בברכה הזאת, הביטוי מחיי המתים. שמתם לב בטח, שהביטוי הזה מופיע 4 פעמים בברכה. למה 4 פעמים? פעם אחת מספיק. כנראה שיש 4 בחינות שאנחנו צריכים להתייחס אליהן. אחת, כשאלוקים ברא את האדם, מחיי מתים אתה, זה ההתחלה. אתה גיבור לעולם השם, מחיי מתים אתה. אחר כך, שלאורך כל החיים הקדוש ברוך הוא משפיע חיים, לא רק שהוא ברא את האדם הראשון, לא רק שאדם נולד, כל הזמן הקדוש ברוך הוא משפיע לו שפע של חיים. נכון, כשאדם נולד זה יותר ניכר, אבל באמת כל הזמן שכאשר הוא מוריד גשם, מתים ורחמים רבים, סומך נופלים, רופא חולים, מתיר אסורים, זה עוד תחיית המתים. ויש תחיית מתים שלישית, זה כשאנחנו, עם ישראל חוזר לחיות אחרי גלות של, שהיא כמו מוות, כמו קבר, כתוב, הושיבני במחשכים כמתי עולם. הגלות זה כמו קבר, עם ישראל בגלות, בקושי שרד. איכשהו. זה עוד תחיית מתים, שאנחנו רואים אותה בעינינו, ברוך השם. ויש תחיית המתים של העתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יחיה ממש כפשוטו. על כולם אנחנו מברכים, ברוך אתה השם מחיי המתים. כי באמת, אם אדם מתבונן, השפע של החיים, שהקדוש ברוך הוא משפיע, מאיפה בא? מדבקות בו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, יהיה רצון להתקיים בכם, כל הבחינות האלה, בשפע גדול.